והקדושה זה הדבר הגדול ביותר שיש. בגלל שאין קדושה וצניעות, אנחנו מקבלים מכות, מקבלים גזרות, מקבלים אסונות. כל העולם הזה סובל בגלל שאין קדושה בעם ישראל. יש ארגון גדול וקדוש בחגבי הסלע, שמעתם עליו, כבר דיברנו על הארגון הקדוש הזה שעושה באמת קידוש שם שמיים ומזכה הרבים מאוד גדול, שכל מה נשאר בעולם הזה זה קידוש שם שמיים, כל מה נשאר בעולם הזה זה זיכוי הרבים. מה נשאר? להפיץ תורה ויהדות בעולם, במיוחד שיש אנשים היום שרוצים לעקור את התורה. והארגון הקדוש הזה יוצאים במבצע עכשיו, קדושים תהיו, ככה זה נקרא, קדושים תהיו על נושא של הקדושה והצניעות, על שמירת העיניים של האדם, הפלאפונים המלוכלכים עם הסרטים המתונפים, שמירת האוזניים, מה שומעים, איזה שירים שומעים, שמירת הפה, על מה מדברים, מה מקללים, מה נשבעים, שמירת המחשבה, איפה אנשים מסתובבים, איזה מסיבות, אורות, פליקרים, אשן, גיהנום. הארגון הקדוש הזה היום יוצא עם מבצע ענק של קבלות בקדושה, בצניעות, בטהרה, בטהרת המשפחה, בטהרת הבית, בטהרת הנשמה של האדם, להתקדש ולהתאר. וזה מה שיבטל גזרות מעם ישראל. זה מה שיבטל גזרות מעם ישראל, תדעו לכם, רק הקדושה והצניעות. כל הבלגן של עם ישראל בכל הדורות, בגלל שלא שמרו על הקדושה שלהם. לא שומעים על הברית ועל העיניים. ולא מבינים איזה צרות מביאים על עצמם. ולא מבינים איזה בעיות מביאים על עצמם אנשים. בגלל שאין חוסר קדושה. אבל כשיש קדושה, איך כותב בשיר השירים, אני חומה ושעדיי כמגדלות. אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום. אדם שהוא חומה, אדם שהוא נלחם למען התורה, למען המצוות, אז הייתי מביא שלום לעולם. אבל אם לא, אם הוא לא חומה, אז יש בעיות ורעב ובעיות וצרות ועצמות בעולם. אז אני מברך את הארגון הקדוש הזה שיצליחו מעשה ידיהם. אפשר להיכנס אליהם, לא יודע, לאתר או לכל מקום ולבדוק בדיוק מה צריך לעשות כדי להיכנס, להיות שותף בדבר הזה. השם יהיה בעזרנו, בעזרת השם. אחים יקרים, אתם בנים, אתם צדיקים, שמרו על הקדושה שלכם. בנות יקרות, שמרו על הקדושה שלכם. וכך עם ישראל יהיה שמור וקדוש ופרוש, שמזכה אותנו בעזרת השם, להצליח בכל מעשה ידינו. אמן ואמן. Mipnei